הם מגיעים כבר? עוד חצי שעה מתוק. אתה רוצה לעזור לי עם העוגה? וואו, מה זה, ברווז? זה בובספוג, מה שאתה אוהב. יאללה, נתיישב. תראו איזה מקום. וואלם, זוג, יא מניאק. צמא. זוג, יא מניאק, זוג. סליחה, אנחנו תפסנו את האזור הזה. זה ציבורי כאן, מה קרה? הגענו ראשונים, צריכים להגיע 4 ילדים וקוסם. בואי נראה לך קסם. ממש דיוויד קופרפילד. קוסם. בואי נא, אני מבקש מכם לעוף מפה עכשיו. למה, מה קרה, למה, מה תעשה לנו, פקח, בוא רגע בבקשה. תקשיב, אנחנו הגענו לפה מוקדם בבוקר, בכוונה כדי לתפוס מקום, והם באים ומפריעים להם. תשמע, זה מקום ציבורי, יש לך בעיה עם זה, תעברו מקום. ואל תלכלך, כי אחרי זה יוצא בלגן. רגע, מה זה? אני לא מאמין, מה זה? זה פקח, מי זה? טוב, ממי, לא שווה להתעצבן, פשוט נעבור מקום. בוקר טוב, חמודה. אתה לשחק? אני מבקש שתזוזו מפה. למה, מה קרה? גם אתם באתם לשגע לנו את המוח. אנחנו באים בטוב, אל תעשה לנו בעיות. בקיצור, יש לכם 30 שניות לעוף מכאן. וואלה. לפני שאנחנו מפרקים לכם את הצורה. באמת תפרק את הצורה! טוב, שיהיה מזל טוב, חבר'ה. העיקר שהוגעת ברווז בסדר. זה בובספוג. וואלה. חבר'ה, תודה רבה לכם. היה צריך להודות. תעשה לנו לייק בפייסבוק. אפשר לבוא איתכם? גם אני רוצה לכסח. חבר'ה, חייבים לזוז. קיבלנו קריאה, עוד מישהו צריך עזרה. בואו נלך.